אז הנה זה קורה. היי לכולם וברוכים השבים לערוץ שלי. כמו שאתם יכולים לראות, אנחנו החלטנו לעשות דוגמה לקסטרו. סתם, זה בכלל לא מקסטרו. אנחנו עושים את האתגר שליזה תהיגה אותי בו. תהיגה אותי מלפני איזה חצי שנה נראה לי כבר. ורק עכשיו סוף סוף הצלחנו למצוא זמן פנוי משותף יחדיו. עם הבחור שמחור הזה, ולעשות את האתגר הזה. בעיקרון ככה, אנחנו שואלים אחד את השני שאלות, לאתגר קוראים How well do you know each other, ואנחנו שואלים אחד את השני שאלות, נגיד 5 שאלות כל אחד. מי שלא יודע את התשובה על השאלה של האחר שאל אותה, אז יקבל קצפת בפנים. שנייה, שיהיה בפוקוס. וואי! הקצפת של החברה ריצ'ז. קצפת מתוקה ומוכנה. טוב, שוב פעם. אז צילמנו איך שהקצפת נפלה, כולם ראו את זה. קיצר, ראיתם את הצלחת, לא צריך להראות להם, עכשיו עוד פעם ייפול. תתחילי. יאללה, נתחיל. לא, אז אתה צריך, תשאל אותי את השאלה. לא, תשאלי אותי את, שאני אבין מה הולך פה. תקשיבו, אני מה זה חייבת לענות טוב על התשובות? למה לא בא לי להרוס את הריסים האלה? נו. מה השם של אחד המפורסמים שמאוד מאוד הייתי אובססיבית עליו בגיל העשרה? אוקיי, הוא מהלהקה הזאת של One Direction? כן? כשהייתי בגיל העשרה, אדון חמוד, One Direction רק נולדו. היה הסולן של טול? לא. אז אני חושב שלא ענית טוב. נכון. אוקיי, אז אחד משניים שהייתי מאוד מאוד אובססיבית עליו בגיל העשרה, אז אחד זה היה לי ריין מהלהקה בלו. בלו, נו. ואחד זה היה דאגי פוינטר, הבסיס של מקפליי. מקפליי, כן, נו. אותו דבר. טוב. למה באוזן אבל? לא, אתה נריחמתי על הפנים. מה, זה מאוד כואב באוזן? לא, זה פשוט אני שומע אותך רק מאוזן אחת. מה המקצוע הראשון שלמדתי באומנות? מי שהייתי קטן. פיסול בקרמיקה? נכון. מה הצבע הכי אהוב עליי? נו, זה ברור. סגול, אבל לא סתם סגול, סגול טיפה עם לבן. מה קשור סגול טיפה עם לבן? סגול בעיר. בסדר, סגול. סגול בעיר. איפה הייתה, איפה גרתי פעם ראשונה מהרגע שעזבתי את הבית? של אימא. אוקיי, ואני חופר על זה מלא, מלא. כל פעם אנחנו נוסעים איפשהו במדינה, הנה פה גרתי עם זה, פה גרתי עם זה. אז כזה נפלא, אז פה גרת. פה גרתי עם דני בחולון, פה גרתי עם ברמן, עוד פינה בבת ים, פה עשינו עם... מאיפה אני זוכרת? טוב, איפה גרת ברגע שעזבת את הבית? כן. אני מאמרת, ראשון לציון השומר? שם גרתי עם אמא שלי. לא, ואז גם עם החברים בשיכון הרוסים. אז זה לא השומר. אז מה זה? זה אותו דבר, זה שיכון הרוסים. התשובה שלך היא לא... זה שיכון הרוסים, לא יודעת איפה. התשובה היא חצי נכונה. תחליטי, מה את אומרת? השומר או שיכון הרוסים? לא, נו, שיכון הרוסים. תשובה לא נכונה. לא, תתקרבי לפרק. את רוצה להוסיף באפטר? אני אוכלה... זה כזה קרה! אוי, קרמי מייקאפ. המועדון הכי אהוב עליי. איך שנינו מתפרעים? אלוהים, תעזור לי למצוא שאלה. בבקשה. באיזה מגמה למדתי בתיכון? וואי, היה לי קצפת בעין. כן, יש לך גם בריסים השניים.
what the fuck, man. אז למרות שהיא רצתה ללכת וללמוד עיצוב וכל זה, היא למדה בתיכון פיזיקה מוגבר. לא. קראו למגמה הזאת. מה? כי לא הגברתי רק פיזיקה. ביולוגיה הגברת, פיזיקה הגברת. מתמטיקה, כימיה, פיזיקה. נו כן. וצרפתית. איך קראו למגמה הזאת בתיכון? זה לא עשה לי דלקת בעין אחר כך? מגמת החננים. אני יודע. מגמת הרוסים. לא. ברית המועצות. את סתמון זה גזען עכשיו. מצטער. אז למגמה שלמדתי בתיכון, ואם יהיה לי אחר כך דלקת בעיניים, אני לא יודעת מה אני אעשה לך ולכם. קיצר, המגמה שלמדתי בתיכון הייתה מדעית מוגברת. מדעית מוגברת זה אומר שאתה יכול להגביר שלושה מקצועות מדעיים לזה. אז יריב לא ענה נכון, ואני אקח את הצלחת שלו שהיא מלאה בקצפת, והכניסת לו אותה לפרצוף. וואי! שלא יהיה לי דלקת בעין. אמרתי איך להכין שאלות. הכנתי. יאללה, עכשיו אתה. מי הייתה הלהקה האהובה עליי בחטיבה? וואי. כן, חטיבה. מי הייתה הלהקה האהובה לך בחטיבה? כן, והיה לי פוסטרים שלה, ואספתי דברים. עכשיו, אני יודעת שיריב בילדותו הצעירה היה פריק. עכשיו, מה שפריקים אהבו, זו אליס אין צ'יינס או גאנז אנד רוזס, אבל אני יודעת! מטאליקה חמודה מתוקה! לא נכון! למה כל אהב? למה כל אהב? קבלו ריסים שלי. איזה להקה, נו? פרודג'י. זהו, זו השאלה האחרונה. זו השאלה האחרונה? אני אביא את הקצפת החדשה, נעשה צלחת אחת גדולה. טוב, תיזהר, לא לך. השאלה שלי היא כזאת. נראית. לא, ואיך את נראית? תביא את הנייר טואלט. באיזה שנה עלינו לארץ? שנה עלית לארץ? באיזה שנה עליתי לארץ? שנה או גיל? כי זה, את יודעת. באיזה שנה? בשנתון. 114, 113. זה 100 אומרים. שנה, נו יאללה, זה שפוק. היית בת 12, אז 12 פחות 14, פחות השנה שאנחנו נמצאים. אני לא יודע אם זה 2001 או 2002. נו יאללה, מה התשובה הסופית? נראה לי 2002. זה התשובה הסופית שלך? אה? כן. אוקיי, אז לא יודעת מאיפה הגעת ל-12, 14, מה זה הפחות 14 זה שהיה? לא, עלית בגיל 12. לא, עליתי בגיל 7, חברים יקרים, ב-1997. אני רק כמו גנדלף. אוקיי, זו הייתה השאלה האחרונה שלי. אוקיי. מה השאלה האחרונה שלך? הנה, קח את הצלחת. דו סיין. אני כולי קר לי ומסריח, אז אני חושב על שאלה. אני לא רגיל להיות מול המצלמות. ממש. אוקיי, אני לא רגיל להיות מול המצלמות, אבל מה הפרסומת הראשונה שהשתתפתי בה? כמו מי שלא יודע, אני לפני שאלין בחיי פרסמה, אז הופעתי בכמה פרסומות. נכון. ואז כשהתחלתי לעבוד בפרסום, אז התחלתי להיות מאחורי פרסומות. מאחורי הקלעים. אני יודעת שיריב היה בפרסומת על איזה ריבה, אבל זאת לא הייתה הפרסומת הראשונה שלו, זאת הייתה הפרסומת האחרונה שלו. מה, בסיטרואן משהו? מכוניות? לא, אני אתן לך עוד צ'אנס. לא
בכלל? היית גרפיקאי איפה שבא איזה פרסומת. זה היה בריבה. אה. נו, יש לך... נו, אני יותר חוד צ'אנס. נו, אני לא יודעת. לא, כיס, אני לא יודעת. יאללה, מה התשובה? לא, מה התשובה קודם? הייתי איזה שהוא פצח גרעינים באלעל, באיזה פרסומת. מה? אני לא מכירה אותו אפילו. אני נראה כמו קונטון. תראו כל הסרטון, אני יושבת מנקה אותו, לא מכיר אותי, עושה לי דלק את העיניים. וזה הלוק הסופי. פרודקט פלייסמנט. על זהו זה חברים, זה היה הסוף לסרטון של היום, אני מקווה מאוד שנהניתם ממנו, כי אנחנו ממש לא נהנינו ממנו. אם אתם רוצים לראות את יריב יותר כאן בערוץ, אז תרשמו לי בתגובות למטה באיזה טאג הייתם רוצים לראות אותו יחד איתי. ותודה רבה לליזה שתהיגה אותי, וכל מי שאני אתייג, כי אני פשוט עכשיו לא יכולה לחשוב בכלל, אז כל מי שאני מתייגת בסרטון ובאתגר הזה יופיעו בתיבת המידע למטה. הקצפת מטפטפת לי על הרגליים ואני יושבת עם שורט וזה ממש מגעיל, אז תודה רבה ונתראה בסרטון הבא. ביי. איכס. קרם עם מייקאפ. טעים. זהו, יאללה, בוא נתקלח. היי לכולם, וברוכים הבאים לעוד סדרה של מומלצי חודש. אני חייבת להגיד לכם שחודש מרץ טס כאילו... לא יצא לי טוב. חודש מרץ עבר מאוד מאוד מהר.